נכון, אבל המשמעות היא נמצאת מחוץ לשולחן. השולחן כשעצמו אין לו משמעות. השימושים של הדבר, יש ישות. מה זה שולחן? ישות. משהו שישנו. המשמעות שלו, שהוא שונה מכיסא, כיסא ישנו, שולחן ישנו. אבל המשמעות של השולחן היא ממש בדברים שמסביבו. אם השימושים שלו... מסביבו או בתוכו? מסביבו. זה בתוכו, לא משנה מסביבו בתוכו, אבל לא הוא. אבל הוא והוא וסביבו. כאילו שולחן זה לא משהו בפני עצמו, זה הרכבה של דברים אחרים, זה מה שאני בא לומר. זה ברור. אם יש שני אנשים דוגמה עם שני ספרות, אם יגידו, הוא יגיד טייבל, או בסינית יגיד צ'אנג צ'אנג צ'אנג, והוא יגיד שולחן, שניהם יחשבו בראש כביכול על אותו משמעויות. נכון, נכון, לא, אבל אני בא להגיד שבלעדי המשמעות... לא, אבל אני בא להגיד שבלי המשמעות של הדבר לא היה קיום לדבר עצמו, ואני גם בא להראות לך שהמשמעות של הדבר נמצאת מחוץ לדבר. המשמעות של הדבר נמצאת מחוץ לדבר. הוא כשעצמו אין לו משמעות. אם לא היה, אם לא היה, אם לא היו צבעים... הוא כשעצמו אין לו. אם לא היו צבעים, לא היה משמעות לצבע. אוקיי? כמו שאמרנו קודם. צבע, אתה יודע מה זה צבע? כי אתה יודע מה זה צבעים. לא היו צבעים, לא היה צבע. אתה יכול להגיד, אם לא היה צבע, לא היו צבעים. אוקיי? אבל אני אומר, כאילו, אם לא היה שולחן, לא הייתה יכול להיות שימוש לשולחן. אבל אם לא היה שימוש לשולחן, ולא היה את כל הפרופרטיז של השולחן, לא היה את השולחן. עכשיו, בואו נסתכל עוד פעם. המשמעות של הדבר, אני בעמוד 65, המשמעות של הדבר, כן, לא נמצאת בתוך הדבר עצמו, אלא בדברים שנמצאים סביב הדבר עצמו. קודם כל תבין, המשמעות נמצאת מחוץ לדבר. עכשיו, כגון לדוגמה, נגיד לדוגמה, המשמעות של צבע לבן זה מה שאתה יודע על לבן, לא מה שאתה יודע על צבע. המילה צבע לבן כשעצמה, מה זה? אני אסביר לך מה זה לבן, אני אסביר לך מה זה צבע, ואז תבין מה זה צבע לבן. רגע, ומה אמר בתוך? המשמעות נמצאת בחוץ, המשמעות פירושו המהות. היא מקיפה וממלאת. אוקיי. אבל היא לא הדבר עצמו, היא לא הצורה הסופית. זה לא, כי אמרת רק מקיפה. כמו לדוגמה, הישות שולחן, שהיא נבדלת אצלך מהישות כיסא, רק בגלל התיאור החיצוני. החיצוני, כי שולחן אנחנו מתארים את זה בצורה אחת, כיסא בצורה אחרת, ולכן נוצר אצלך הבדל בין כיסא לשולחן. אבל אצל האדם אין שום הבדל בין שתי מילים שהן חסרות כל משמעות. זאת אומרת, לא יצויר שלא היה שום משמעות עבורך למילה כיסא, ושום משמעות עבורך למילה שולחן, לא היה אצלך הבדל משולחן לכיסא. נגיד שלא היית יודע מה זה שולחן, ולא היית יודע מה זה כיסא, אומר לך, אתה רוצה כיסא או שולחן? אין לזה משמעות. אתה לא יכול לתפוס בראש הבדל. אין לזה שום משמעות עבורך. זאת אומרת, ההבדל בין הכיסא, נכון? המשמעות היא שונה, המילים הם שונות, אבל המשמעות מבחינתי היא... כן, הצלילים שונים, זה, אבל כמשמעות, אתה מעדיף שלוש שולחנות או שלושה כיסאות אם אתה לא יודע מה זה. אתה לא יודע מה זה. כמו שמישהו מדבר איתך בשפה זרה, אתה לא מבין מה הוא אומר. נכון, רק אתה רוצה שלוש כזה או שלוש כזה, אתה לא יודע מה הוא אומר, אתה לא מבין. לא מבין. עכשיו, אז קודם כל תראו מה כתוב. אצל האדם אין שום הבדל בין שתי מילים שהן חסרות כל משמעות עבורו, זה עד כאן נכון. והמשמעות של הדברים נמצאת מחוץ לדברים. אני יודע משהו על כיסא, אני יודע משהו על שולחן, ולכן שולחן זה לא כיסא. אבל כאילו, אתה אומר שהדברים עוברים לפני עצמם, זה אני... מה, ש? שהדבר הוא קיים, הוא יכול להיות קיים לפני עצמו. מה, אמרתי שהוא לא יכול להיות קיים לפני עצמו. איפה כתוב שולחן? כן, והמשמעות של הדברים נמצאת מחוץ לדברים עצמם. אתה עושה הבחנה בין הדברים עצמם לדברים ש... הבנתי, הבנתי, כן, כן. כי שולחן, הבנתי. אני אגיד לך, מה, שולחן זה שולחן, אוקיי? עכשיו אני אשאל אותך, מה זה שולחן? אתה תיקח דף ואתה תרשום. מאה דברים על שולחן. הגדרת השולחן זה בעצם. כאילו אני אומר, זה וזה וזה וזה, כל מיני... שולחן פירושו... מניחים. לא, כן, מניחים עליו, מניחים בו. כן, עכשיו אני שואל שאלה. האם אחד מהדברים האלה הוא שווה שולחן? לא, התרכובת שלהם זה שולחן. הסך, כן. נכון, אז מה? אז השולחן קיים מחוץ להרכבה שלו, מחוץ לחיבורים שלו. הבנת? יש את השולחן, ויש את סך כל הדברים שמרכיבים אותו. יש את התמונה המלאה, ויש את החלקים. אבל התמונה המלאה והחלקים זה לא אותו אחד. הבנת? למה זה נמצא מחוץ לדבר? עניתי לך, הכוונה היא שזה שתי ישויות נפרדות. זהו, שאני טוען שהשולחן לא ישו בפני עצמו. השולחן זה סך הדברים. השולחן קיים. שולחן זה... שולחן קיים. כן. הדברים שמהווים את השולחן.
ההגדרות של השולחן שמהוות אותו כאמות. כהגדרות? זה אותו... כהגדרות, לא משנה, כהגדרות. האם אחת מההגדרות, סך כל ההגדרות שווה שולחן. אבל האם אחת מההגדרות, כל אחד זה משהו שולחן? לא. בסדר, אז מה אמרתי בסך הכל? שתדע לך ששולחן פירושו סך, פירושו צירוף של הגדרות נוספות, ותדע לך שהשולחן הוא לא ההגדרות עצמם, זה כמו ש... כאילו, הוא סך כל ההגדרות. כן, הוא לא אף אחת מההגדרות, הוא סך כל ההגדרות. זה כמו שאמרנו. עכשיו, כי אם האדם לא היה יודע שום ידיעה בעולם, מלבד את ידיעת השולחן, הרי שהאדם לא יודע גם את השולחן עצמו. עכשיו יבוא בן אדם ויגיד, רגע, אולי יכול להיות שיהיה כאן משהו, מה אני טענתי? אני טענתי, תדע לך, שהמשמעות של הדבר נמצאת מחוץ לדבר. המשמעות של השולחן נמצאת סביבו, מחוץ עליו. היא לא השולחן עצמו. זה יהיה נכון להגיד בעיני המתבונן? מה שרוצה בעיני המתבונן. כרגע אנחנו בעיני המתבונן. זה כרגע אנחנו בעיני המתבונן. למה זה מהחוץ בעצם? נפרד הכוונה. המשמעות של שולחן היא לא השולחן. כאילו, הדברים שמרכיבים את השולחן הם לא השולחן. הם דברים שמרכיבים את השולחן. עכשיו, יבוא בן אדם ויגיד, לא. עכשיו, לא יבוא בן אדם ויגיד. עכשיו נשאל שאלה. האם יכול להיות קיים דבר בלי שיהיו עוד דברים קיימים מסביבו? לא. לא, למה לא? קודם כל שם. כי אם הוא רק כאן לבד, אז אין משמעות לא? ל... כי אין משהו שזה לא הוא. מה שכתוב. זאת אומרת, אם... משהו שגודם אותו. זאת אומרת, אם האדם לא היה יודע שום דבר מלבד מה זה שולחן, זאת אומרת שלשום דבר אין משמעות בפני עצמו. זאת אומרת שלשולחן כשעצמו אין שום קיום בפני עצמו בלעדי הדברים הנוספים עליו. לדוגמה, מה אני יודע על השולחן? שהוא לא משהו אחר. נגיד שבזה נגמר הידיעה שלי על השולחן. יש לי שני דברים בעולם, שולחן וכיסא. אתה יודע מה זה שולחן? זה לא כיסא. מה זה כיסא? זה לא שולחן. סבבה, נניח. אבל השולחן כשעצמו לא יכול להיות קיים רק שולחן. זאת אומרת, לשולחן עצמו אין קיום בפני עצמו. זה כבר לא יהיה שולחן, זה יהיה משהו אחר. שולחן זה לא יהיה. כדי שזה יהיה שולחן חייב להיות עוד משהו קיים. אם היה קיים רק שולחן, אם בכל העולם היו רק שולחנות, אז לא היה דבר כזה שולחן. נכון, אבל עכשיו אמרתי משהו, לא משנה, אמרתי להתבקש בכוונה. הבנתי, אוקיי. אם יש לך ספק לגבי הכוונה, תשאלי. חכה. עכשיו, כי אם לא הייתה לאדם שום ידיעה מלבד ידיעה אחת, הוא לא היה, לא היה שום משמעות לידיעה. ופה כתוב, אפילו לגבי אני, אם לא היה לא אני, אז לא היה אני. אם לא היית מסוגל להגיד לא אני, אז לא היית יכול לחוות אני. והייתה פה עוד תוספת לגבי נושא של הזיכרון. אם לאדם לא היה זיכרון, ולא הייתה לו חוויית עתיד, אז לא היה לו שום משמעות לשום דבר. לא, נגיד שהיה לו זמן רגע, אבל רק רגע. לחיות את הרגע, מה שנקרא. בוא, לחיות את הרגע. עכשיו איך אני יודע שמי שאמר לחיות את הרגע לא חשב על זה, לא הבין את מה שכתוב פה, מסיבה פשוטה. כי מה שכתוב פה יותר מורכב מלחיות את הרגע, והוא אפילו לא הבין מה שהוא אמר לחיות את הרגע. לא, זה לא נראה שהוא לחיות את הרגע. תקשיב, ההוא שאמר תחיית את הרגע, לא הבין אפילו מה זה לחיות את הרגע. כל שכן שהוא לא הבין את מה שכתוב פה. כי לחיות את הרגע, רק את הרגע, שלא אכפת לך מה היה קודם ולא אכפת לך מה יהיה בעוד רגע. אז איבדת כל משמעות. אתה אפילו לא יודע שאתה קיים. כדי להגיד אני, אתה חייב או לזכור שהיה משהו שהוא לא אני, או לחשוב שיכול להיות משהו שהוא לא אני. אבל באורתודוקס, אז הוא בשם, בהגדרה עצמה, לחיות את הרגע. ברגע שאתה אומר רגע, כבר קיבלת אותו בזמן. נכון. אומר רגע, אם בן אדם יצליח את כל המחשבה שלו לרכז רק על רגע אחד, הוא איבד כל משמעות. בעצם, אני אגיד, הקרטור, כל מה שהוא שם אפילו לא הבין. אין לי מושג מי זה. זה ש... וזה שהוא לא הבין, אני מסכים איתך. גם אתה אף פעם לא הבנת שום דבר מה שאמרת. וזה מה שאני מראה לך פה. אוקיי. רגע, אבל פה מה התכוונת לגבי זיכרון ועתיד? התכוונתי? לא, לא, התכוונתי שאם לך נמחק את הזיכרון... אמרתי שאם לך נמחק את הזיכרון, ונמחק את חוויית העתיד, אתה לא תדע שאתה קיים. אפילו, לא רק שתלה לך משמעות לחיים, אפילו לא תדע שאתה קיים. אבל
כדי להגיד אני קיים, אתה צריך ביחס למשהו, ביחס ללא אני, ביחס ללא קיים, משהו. זהו, זה אין זמן גם. אם אין עתיד הרבה, אני מסכים איתך, נכון, זה אין זמן, נכון. אתה במקום, כי אין שתיים, אין לך תנועה. אוקיי, עד כאן הבנו, עכשיו. מה אמרנו? המשמעות של הדבר נגזרת מהדברים שאותם האדם מייחס לאותו הדבר. עכשיו, יש פה שאלה מעניינת. מה השאלה מעניינת? נגיד שאנחנו הולכים לחנות צבעים, אוקיי? אנחנו הולכים לחנות צבעים, ובא המוכר, אתה אומר לו, אני רוצה צבע מסוים. הוא אומר לך, איזה צבע שאתה רוצה, אני אכין לך. בפועל זה ככה, מה שאתה רוצה, אכין לך. איך? יש לו כמה צבעי יסוד, שהוא מערבב. עכשיו, זאת אומרת, ששום, שהצבעים לא יכולים להיות בלי צבעי היסוד שלהם. זה כביכול המהות שלהם. הצבעים לא יכולים להיות בלי צבעי היסוד שלהם. בסוף זה מתחלק ל-RGB נגיד. Red, Green, Blue, נגיד שלושה, מה שכל אחד ירצה, שיגיד בסוף מה שהוא רוצה שזה מתחלק. עכשיו זאת אומרת שחייב להיות בסוף איזה משהו שממנו, כאילו משהו שיכול להיות קיים בלי ה... נגיד לדוגמה, נגיד שיש לנו אדום, Red, Green, Blue, אוקיי? אדום, ירוק וכחול. נכון? זה ה-RGB שלנו. עכשיו, אדום, ירוק וכחול, הם יכולים להיות קיימים בפני עצמם, נניח. כי גם הם אפשר לצמצם אותם. אם תערבב אותם לגמרי, תקבל לבן. אוקיי? כן? באור. קחי שווה, קחי באופן שווה את כל הצבעים, תערבבי, יצא לך לבן. באור אבל, לא מבין. תקשיב, תלך... לא, אני הציתי את כל הצבעים, יצא לך שחום. בסדר. לא. תקשיב, אני לא נכנס איתך לניסוי המדעי. תלך לויקיפדיה, תכתוב לבן, תכתוב צבעים, תקרא את הצבעים, בסדר? במחשב, תבדוק את הצבעים, תגיע להכל, תגיע ללבן. אם כל הצבעים באופן שווה, לבן. לבן זה צבע יסוד, לבן יכול להיות רק לבן. בסדר, בסדר, לא משנה, לא אכפת לי מזה. לא אכפת לי מזה. הקשת למשל, התפצלות שלנו. אני יודע, נכון. זה באור. תקשיבו חברים, לא אכפת לי עכשיו, אז עכשיו הכרת, אז הכרת, יפה מאוד שהכרת, עכשיו תחפשי, זה שכל לא מספיק יפה, כי בתוכו אין שחור. עכשיו תתרכזי, לכי לויקיפדיה, תתרכזי, לכי לויקיפדיה, חפשי, תראי זה עובד. אז מגיע הזמן שתצרי ברמה התיאורטית. זה שלא ראית, זה שלא ראית, זה שלא ראית, זה אומר שאת עברת. הבנת? יפה. עכשיו תחפשי ויקיפדיה ותקריא. עכשיו בוא נתקדם. אולי, אולי, זה הפסקה. לא. אדוני המלומד, יש לך בחירה חופשית, אנחנו ממשיכים. בוא נתקדם. אולי. חברה לך. המשכנו. זאת אומרת שיש בעצם לכל הצבעים, יש איזה צבעי יסוד. שבלי צבעי היסוד האלה לא יהיו את שאר הצבעים. נגיד, כתום לא יכול להיות בלי אדום וצהוב. אבל אדום יכול להיות בפני עצמו וצהוב יכול להיות בפני עצמו. עכשיו השאלה נשאלת היא לגבי הדברים שבעולם.